שלום וברכה, היום נלמד הלכה בהלכות שבת קודש. כידוע, בשבת אסור לאדם לטחון, יש איסור טוחן בשבת. מה קורה אדם שעושה סלט ירקות, קוצץ אותו דק דק? אם הוא עושה את זה לצורך הסעודה הסמוכה מיד שהוא אוכל, זה נקרא דרך אכילה, כמו בורר אוכל מפסולת לאלתר לצורך מיד, זה מותר. אבל אם הוא עושה את זה לא לצורך מיידי, זה איסור טוחן בשבת. מה קורה? אני רוצה לדבר על מכשיר הסלייסר. יש מכשיר סלייסר, מכניסים לתוכו את הירקות, מסובבים עם ידית את הסכינים, וכמה סיבובים אדם מקבל את כל הירקות קצוצים דק דק. כלי מיוחד לתחינה צריך לדעת שזה איסור, גם כשהוא עושה את זה לצורך מיידי, משום מעשה ומחול, זה נקרא רוב הדין דחול. שאלה הסלייסר מתייחסים אליו. לאחר העיון בדברי רבותינו הפוסקים, אשכנזים וספרדים, אדם רוצה לעשות סלט בסלייסר בשבת, עד סיבוב או שני סיבובים במכונה אפשרי, שאז החתיכות יוצאות לא דקות. אין פה קיצוץ דק. אבל יותר מכך, זה כבר מעשה תחינה. ואם ישאל השואל, הרי הכלי הזה מיוחד לתחינה, התשובה היא, זה לא מיוחד לתחינה. הסלייסר מיוחד גם לקיצוץ דק וגם לקיצוץ שהוא לא דק. אם אדם רוצה לעשות סלט חסה למשל, חתיכות עבות, אז הוא לא עושה הרבה סיבובים. הוא רוצה חתיכות עגבניות שהן גדולות, הוא לא עושה הרבה סיבובים. נמצא שהכלי הזה הוא מיועד גם לדק דק וגם לא לדק דק. לכן הוא לא נקרא עובדין דחול ומותר בתנאי שהוא עושה סיבוב אחד או שניים והכל על מקומו בא בשלום.